כבעלים של פסגות אלטרנטיב, נכון? נכון. חברה שמייצרת ומשווקת מוצרי השקעה, בשנים למשקיעים קשירים, חשוב לציין, שנים האחרונות הרבה מאוד משקיעים, קודם כל התחום איכשהו הלך וצבר תאוצה ומתקדם, אבל כאילו מחפשים באיזשהו מקום, רשמתי לעצמי, זה ככה יציבות וצועה מחוץ לשוק השכיר, שהוא מאוד מאוד תנודתי בשנים האחרונות. דייקת, כן. מה גורם למוצר הזה של השקעות אלטרנטיביות להפוך ממוצר נישתי של עשירים ומוסדיים, למוצר שכמעט כל משקיע היום לפחות רוצה לשמוע עליו, מתעניין האם הוא יכול להיחשף למשקיעים כאלה? כן, אז יש לנו באמת חברה, פסגות אלטרנטיב, שהייתי בפסגות, ייסדתי את החברה הזאת כיושב ראש פסגות, וכשפירקנו את פסגות אז רכשתי את זה. זה מטורף, ראיינתי פה הרבה מאוד אנשים מפסגות שהיו, כאילו כולם יצאו מוצלחים אחרי זה לשוק, כאילו פסגות הייתה איזושהי חממה, שלא ניכנס פה עכשיו לסיבות שזה, אבל בסוף כל אחד מהאנשים שיצאו משם תפס תפקיד כזה או אחר בעולם. תראה, לא הייתי הרבה זמן בפסגות, ואני לא מכיר את כל מי שראיינת, אני אולי מכיר, אני לא יודע על מי אתה מדבר. וגם לי לא לדבר, אבל יש הרבה מוצלחים. תראה, בוא נדבר על עולם ההשקעות האלטרנטיביות. עולם ההשקעות האלטרנטיביות מבחינתי, זו רגל נוספת, רגל יציבה להשקעות שלך, לתיק ההשקעות שלך. וציינת את זה במדויק, כשאנחנו מסתכלים על שוק ההון, לרוב שוק ההון לאורך זמן ייתן תשואה גבוהה יותר. נכון. אבל הוא נותן תשואה תנודתית מאוד. אתה יכול לעשות השנה 40% ואתה יכול להפסיד השנה 20%. אז זה מאוד תלוי מתי אתה נכנס ומתי אתה יוצא. נכון. בהשקעות אלטרנטיביות זה מאוד תלוי מה. לדוגמה, בקרן הדגל שלנו זה קרן חוב, שנותנת הלוואות לזמן קצר בארצות הברית, קוראים לה קיווי, לא על שם הפרי, זה לא פיקדון של בנק מזרחי, וזה לא הפרי, זה ראשי התיבות של בית ההשקעות האמריקאי שמנהל אותם, קילגר וויליאמס, שני חבר'ה ותיקים ומנוסים, אז הקרן הזאת נותנת תשואה יציבה כבר, התחלנו השנה התשיעית למעשה, אסור לי להגיד מספרים לצערי, אבל זה תשואה יציבה וקונסיסטנטית, בעצם אני יודע כבר היום איזה תשואה אתה תעשה ב-2026, וגם 2027, במנעד של אחוז. שאגב זה חלק מהפער של התחום הזה, שכאילו הוא, כמו שאתה אומר, זה לא שאתה לא רוצה לחשוף מעצות, אתה לא יכול רגולטורית. נכון, וזו בדיוק הנקודה, שדיברת על נושא של משקיעים קשירים, ועשירים, ומוסדיים, וכל העם ישראל. אז זה התחיל למעשה עם המוסדיים. אם אתה מסתכל על תיק השקעה של מוסדי, פתח את אתר בנק ישראל ותראה את ההשקעות של קופות הגמל וכו'. נכון. ותראה מה שיעור ההשקעה שלהם בהשקעות אלטרנטיביות. כך 3, 4, 5 שנים אחורה. אתה תראה שזה היה חד ספרתי נמוך. היום זה דו ספרתי משמעותי. ואני חושב ש-IBI היו הראשונים, או מהראשונים שיצאו עם מוצרים אלטרנטיביים לפני איזה 10-15 שנה, ואנשים לא בדיוק הבינו על מה מדובר. והיום זה הפך להיות מוצר בסיסי, שאתה אומר, בוא, אני חייב את זה כמוצר כרגל נוספת, כרגל יציבה לתיק ההשקעות שלי. נכון. במסגרת פיזור ההשקעות. אז התחיל עם המוסדיים, זה עבר למשקיעים הקשירים, לעשירים, לאולטרה היי-נט, ואחר כך להיי-נט, כי זו הרגולציה. נכון. למה הרגולציה לא מתקדמת? אז לא, אז הרגולציה אומרת משהו נכון. אומרת, תשמע, שאתה משווק מוצר פיננסי, אגב, יש איזו רגולציה דומה כמעט בכל העולם, גם בארצות הברית, אירופה וכו', דומה. בארץ היא מאוד קשיחה. קשיחה זו מילה נכונה. לא, היא מאוד קשיחה, ומאוד הרשות מאוד מקפידים. נכון. בחול קצת יותר, יש קצת יותר גמישות, אבל הרגולציה הגיונית, היא בעצם באה ואומרת שאתה משווק מוצר פיננסי בישראל, אתה צריך לעבור רשות ניירות ערך, תשקיף רשות ניירות ערך. אבל יש לזה חריגים. החריגים זה ההפצה של עד 35 ניצאים זה אנשים שהצעת עליהם, לא אנשים שקנו, בשנה, או שהצעת את המוצר הזה למשקיע מוסדי או משקיע קשיר, שמשקיע קשיר עומד בתנאים מסוימים של מה ההון שלו, מה ההון המנוהל, ועכשיו כל מי שישאל האם הוא משקיע קשיר, כנראה לא חבר'ה, אם אתם משקיעים קשירים, כנראה אתם יודעים שאתם משקיעים קשירים. כן, אני חושב שהרף זה זז קצת כל שנה, וזה בערך 8.5 מיליון שקל נזיל במוצרים פיננסיים. שנזיל זה לא פנסיה או דירה? לא, נזיל זה נזיל. מזומן, ניירות ערך, תיק השקעות וכו'. קופת גמל להשקעה יכולה גם להיחשב. תופתע לדעת שיש לא מעט. כן, באזור 100,000? אני לא יודע את המספרים, אבל יש לא מעט במדינת ישראל, ורובם מרוכזים דרך פמילי אופיס, סוכנים ופמילי אופיס. נכון. אז לקח לנו קצת זמן להוכיח את עצמנו במוצר שלנו, להראות שאת העקביות שלנו, אבל once השוק ראה שהמוצר הוא באמת מוצר טוב, הוא עקבי לאורך זמן, זה כיף גדול לראות את האמון בנו, ואנחנו מקבלים לא מעט השקעות. מדהים.